עיריית באר שבע מגבשת חזון פורץ דרך לעיר העתיקה המיוחדת שיש לנו כאן בבאר שבע. אנחנו עושים הכל כדי לפתח מתחמים של תרבות, אומנות, בילוי, פנאי, תיירות ומגורים לחבר'ה הצעירים שמגיעים לכאן. בואו ליהנות מחוויה מרגשת בעיר העתיקה בבאר שבע. באר שבע היא אחת הערים העתיקות בארץ ישראל, ומתיישביה הראשונים חיו בה לפני כ-6,000 שנה. מהתקופה התנ"כית התיישבות אברהם אבינו בעיר באר שבע, ובתקופות הביזנטית, הצלבנית, הטורקית, המנדט הבריטי, ועד לתקופה הישראלית המודרנית. העיר העתיקה בבאר שבע נבנתה לפני כ100 שנים, בתקופת השלטון הטורקי, כעיר מחוז מרכזית, ולכן מצויים בה מונומנטים חשובים ובניינים מיוחדים. העיר מפליאה בפשטות התכנון שלה. היא מתוכננת לפי גריד עירוני קלאסי, שמהווה דוגמה לתכנון אורבני מעולה. העיר העתיקה משתרעת על כ-600 דונם, מנחל באר שבע ובאר אברהם ועד לסריה ובית המושל המשקיפים על העיר. בעבר היא היוותה את הלב השלטוני, התרבותי וההיסטורי של העיר באר שבע ושל הנגב כולו. עם קום המדינה נבנו בבאר שבע שכונות חדשות בשיטה של שכונות מגורים אוטונומיות, והעיר העתיקה, שהייתה הלב ההיסטורי, עברה תהליכי שקיעה והזנחה. במקום להפוך ללב העיר המתפתחת, בתים יפהפיים נהרסו, האוכלוסייה המקורית הזדקנה, והאוכלוסייה החזקה עברה לשכונות החדשות. בתחילת שנות ה-90 החלו לצאת מתוכה גם עסקים רבים למרכזי קניות חדשים, ובמקומם נכנסו מוסכים ונגריות לתוך הרקמה האורבנית הייחודית. בשנים האחרונות מובילה עיריית באר שבע בשיתוף משרדי ממשלה, תורמים ושותפים רבים תוכנית רב-שנתית לשיקום ולפיתוח העיר העתיקה. החזון שמוביל ראש עיריית באר שבע, מר רוביק דנילוביץ', הוא להפוך את העיר העתיקה של באר שבע לפנינת תרבות, תיירות ואיכות חיים בנגב. היום קיימת הזדמנות לשקם את הלב, את העיר ההיסטורית, ולחבר אותה לעיר החדשה, כפי שנעשה בערים היסטוריות בארץ ובעולם. העיר העתיקה בבאר שבע עוברת כיום תהליך התפתחות מרשים, הכולל תנופה אורבנית חדשה. פרויקט העיר העתיקה הינו רב-תחומי, ונועד לפתח את העיר העתיקה של באר שבע כמרכז תרבותי, כלכלי, תיירותי, חברתי ולצורכי מגורים, תוך שימור המאפיינים ההיסטוריים של המקום. בשנים האחרונות ישנן השקעות חסרות תקדים במכלול פרויקטים בעיר העתיקה. שדרוג והקמת תשתיות במרחב הציבורי. הפיכתה של העיר העתיקה למוקד משיכה תרבותי ותיירותי לתושבי העיר, האזור, הארץ והעולם. פיתוח העיר העתיקה כמוקד לפעילות כלכלית ועסקית. עידוד מגורים בעיר העתיקה ויצירת מוקדי משיכה לצעירים ולסטודנטים. לעיר העתיקה בבאר שבע הוכנה תוכנית רב-שנתית עם חזון, יעדים ותוכניות עבודה עם לוחות זמנים מוגדרים. כולנו פועלים במרץ להגשמת החזון ויודעים שעוד דרך ארוכה לפנינו עם פרויקטים חדשים ומרתקים. בבאר
שבע נוצר כיום חלון הזדמנויות, ולכן זהו הזמן להמשיך ולהוביל לצמיחה ולשגשוג כעיר מטרופולין פורצת דרך. כחלק מהגשמת החזון העירוני, שיקום ופיתוח העיר העתיקה בבאר שבע ייצור מוקד לפעילות כלכלית, תיירותית ותרבותית בתוך נכס אורבני ייחודי, אשר יהווה מוקד משיכה אזורי, לאומי ובינלאומי, וייצור הזדהות וגאווה לתושבי באר שבע והנגב.